תל אביב, קהל קדוש, ערב טוב. בעזר השם, בעזרת השם, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש לסבתא, לעילוי נשמתה של אסתר בת מזל, ולסבא, לעילוי נשמת שלום בן עליה, וכמובן, כמובן, לחיילינו הקדושים והטהורים, שמסרו נשמתם וגופם למען כולנו, לעילוי נשמת כל חללי צבא הגנה לישראל, ונפגעי פעילויות האיבה, כל הפעולות, כל האיבה, כל יהודי ויהודי שנהרג ונרצח על שם היותו ועל לידתו יהודי גאה. קהל קדוש, הרבה שקלתי מה לדבר. אני בימים לא פשוטים, אני מאמין שרוב עם ישראל, לפחות מי שיהודי בעם ישראל, עובר ימים כאלה לא פשוטים. במיוחד כתוב שבסוף הדורות אין הרבה נחת ליהודי, אין הרבה שקט, אין הרבה שלווה. זה דבר שכמעט יהיה קשה למצוא אותו. במיוחד שיהודי חי כיהודי, או חי בתוך היהדות שלו, לקיים את היהדות שבו. אז ימים שהם לא פשוטים, באמת, באמת, באמת. אני עובר ימים של... אני לא מאחל אותם לאף אחד, לראות את מה שאני רואה, את הזוועות שאני שומע. זה לא הזמן באמת לשתף אתכם, אבל אולי זה הזמן למגר תופעה שיש בנו. אולי זה הזמן, לא אולי, זה ברור שזה הזמן להוציא מאיתנו נגע רע, דבר רע. אתה רואה לאנשים מגיעים, אתה רואה איפה אנשים מונחים, ואתה פשוט אומר, עד מתי? אני אתמול הייתי בדרך לנהריה, בדרך לשיעור באמת מיוחד, ובדרך לשם, באמת, בעזר השם יתברך, הגעתי לטירת הכרמל. הגעתי לשם בשעה 7 לערך, ואני מגיע לבית אבלים, שמצד ימין שלי ישבו ילדים שקברו אבא. אבא שלא יכל לשרוד את היסורים מהמחלה הנוראה. אבא שנאנק מכאבים ולא עמד בהם. ולסוף קפץ מהמרפסת מקומה שמינית בזמן שאשתו מנסה לתפוס את חולצתו והוא פשוט לא היה שם יותר. ילדים שהתחננו שנגיע לבית אבלים, ילדים שיושבים בוכים, ייכנסו לחופה וקידושים בלי אבא בחיים. ואתה אומר לעצמך לפעמים, לא לפעמים, אולי תמיד, אנשים עוברים דברים קשים. אנשים גם ככה עוברים דברים קשים. ומטרת היהודי בעולם זה להקל על אנשים שעוברים קשיים. זה להשלים לאנשים חוסרים. זה לדון אנשים לקו זכות. זה לשתוק שכבר כולם מדברים. זה לתאר שכולם כבר מלכלכים. ולצערי בדור שלנו אנחנו עושים הפוך. אנחנו רואים דבר מקולקל ואנחנו שוברים אותו לגמרי. אנחנו רואים אדם שנכשל, אז אנחנו רומסים אותו עוד יותר. אנחנו רואים זוגות שבקושי שורדים נישואים. הם עוד לא מתגרשים. אז כבר מאשימים שהאישה עזבה אותו בשביל השכן עם 4 ילדים. ואתה רואה שהנגע הזה של שמועות, הנגע הזה של לשון הרע, הנגע הזה שאין כבוד אחד כלפי השני, הוא נגע שהוא לא קיים מהיום, אין חדש תחת השמש, אבל הוא נגע שנהיה הרבה יותר גרוע ומשמעותי. פעם לא הייתה מודעות כמו שיש היום. היום כל גבר שני שקצת עובר קשיים אומר, אני שם חבל, בולע כדור, דופק כדור בראש. אין כבר את כוח ההישרדות, אין את רצון ההתמודדות, אין כבר את הכוחות הנפשיים לשרוד, להישאר, להתמודד, להילחם. מי שמנו בכלל שופטים בארץ? מי שם אותנו לדון אחד את השני? יש דברים שאסור לשתוק עליהם. זה אלה שמבזים את תורת השם ואת שם השם. את אלה שהורסים את עם ישראל, מחטיאים את הרבים. אבל מי אנחנו שנשפוט אחרים? שהם לא דומים לנו, שהם לא מתנהגים כמונו, שהם חושבים שונה מאיתנו, מחליטים אחרת מאיתנו. מי שמנו לשפוט אותם?
אתה שואל ילד, בחור, נער, זקן, צעיר. אתה עומד להתחתן, שמעתי, כן? מתי? אחרי העומר. למה? ספירת העומר, לא מתחתן. אשריך, אשריך, צדיק. אתה רואה בחור, רוצה לחתום על איזה עסקה, הוא אף לא יודע מה הוא מדבר, הוא אומר לך, לא, אני בעומר לא חותם עסקאות. הוא לא יודע להלכה, מנהג, מה מותר, אסור, אשריך. אתה רואה בחור, אומר לך, וואי, מתי זה נגמר? אני כבר עומד להתגלח, נו, תתגלח. לא, עומר, הוא אומר לך, עומר. הוא לא מתגלח, הוא מגרד, הוא אומר לך, יש לי מלא פצעים כבר, אני... לא, עומר, הוא אומר לך, עומר. אתה רואה בחורה, חילוניה רחוקה, ואתה רואה את השומעת שיעור תורה, או שומעת ווקלי, אתה אומר לה, שיעור, מה זה? אומר איתך, רבנו עומר, אני אשמע מוזיקה בעומר, ככה אתה מכיר אותי. אל תראו אותי עם חיית שבת, חיית זה, עושה את זה, אבל עומר, שומרת. אתה רואה אנשים לא מתחתנים בעומר. גדלים זקן, אתה רואה אותו אריה פו אדוב. אתה רואה נשים לא מוכנות, לא מוזיקה, לא עומר, עומר. אין אירועים. אומר לך, אני יש לי ביום הזה, אבל אני דחיתי, לא, עומר, עומר. אומר רבנו הקדוש, הרב הקדוש מקומרנה, הרבי יחיאל הייזיק, מקומרנה הקדוש אומר, תראה את העם היהודי. עם ששומר ימי עומר, ימי ספירה, שומר למד בית ימים עד למד ג' ועוד בלמד ד' ממשיך, שלא חוגג, לא שומע מוזיקה, לא עושה אירועים, לא מוכן לגעת בזקן שלו, אבל פותח את הפה שלו בלי מעצורים. אתה אומר לה, אשריך, אתה שומעת מוזיקה, מה ומה, איך להסתדר בסוף עם השכנה של האחים, אח שלי, מה? השם ישרוף אותה, רשאית. איזה רשאית, זאת לא יהודיה, זאת היא אחיינית של היטלר, זה אח של אייכמן, היא אומרת, בדוק. צדיקה, מותר, תקשיבי, אני נותן חצה. לא שלא תשמעי מוזיקה, תשמעי טרנסים עם בנגים. אתה רואה בחור עם זקן, לא מתחתן. נו, מה בסוף יסגר עם השותף שלך? כלב, השם ייתן לו מכה, כלב, איך, גזלן, גנב, זה יקבור עם... חיים שלי, לך תקנה מק 17. 8 להבים, סכין של שף, ועם הסכין תוריד את הזקן. רק סתום את הפה על יהודי. אומר הרב מקומרנה, הפכנו תפל לעיקר ועיקר לתפל. מה העיקר של, של, של כל מה שאנחנו נמצאים בו? איזה ימים נמצאים? אנחנו נמצאים בימים שהיו צריכים להיות ימי חול המועד. תבינו, אנחנו סופרים 7 שבועות. 7 שבועות של מתן תורה. ב-50 יש לנו תורה בידיים. חג השבועות זה אחרי 49 ימי ספירה. תראה איך אנשים מקפידים. היום 15 ימים לא אומר שם 2 שבועות ביום אחד. מחלום פוספס! נראה לך שאני מאלה שיקום בבוקר ואני אגיד את זה בלי שם השם? אני בלי ברכה, מה נראה לך? אני לא צריך הקלות! אני לא, אתה לא צריך... אבל קללות אתה מקלל, לנבל את הפה אתה מנבל. אתה לא מתבייש? אתה אל תספור את העומר, תספור ימים לקוראן. אני יודע איך זה נקרא אצלם, איזה... איך זה נקרא את הים ש... רמדאן. אתה לא עומר, אתה צריך רמדאן, אתה צריך, אתה. אתה צריך רמדאן, רמדאן, לא עומר, אתה. עיקר היהדות, אומרת התורה, זה להאיר פנים ליהודים. להאיר פנים לבני אדם. שאפילו היו מצווים. ומתנהגים תנאים בכבוד לגויים. רבי יוחנן, על מה ארחת הימים? אמר אפילו, גוי בשוק הייתי רואה והייתי מקדים לו שלום. גוי! מוחמד! הייתי אומר לו לבוקר, יא אחי, בוקר טוב. אינשאללה יהיה לך יום טוב. גוי!
ואנחנו פה אין לנו אפילו שלום, מה נשמע אחד כלפי השני? אני לא מתגלח, הוא אומר לך, צדיק. אבל אתה מגלח אנשים בפה, זה יותר טוב? אני לא שומעת מוזיקה, אני לא, זה לא ימים לשמחה. אבל זה גם לא ימים להציב אחרים. שלא נשכח את זה. אומרת התורה, וככה כותבים רבותינו, אמר רב טוביה, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. אומרת התורה הקדושה, יש איסור בתורה לא לשים יד בנפשו, אסור להתאבד. מי ששם יד בנפשו, אומרת התורה הקדושה, וככה כותב המדרש תלפיות והחתם סופר, אומר המתאבד, מה זה מתאבד? מאבד עצמו לדעת. הוא נוגע בעצמו, הוא עושה מעשה עם עצמו. הוא פוגע בעצמו, סיים את החיים בעצמו. אומר המדרש תלפיות וחתם סופר, אומר המתאבד, אין לו חלק לעולם הבא. אבל זה קצת מתנגש עם מה שהגמרא כותבת. והיא מביאה, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש. בשפה שלנו, בלמד ג' בעומר שמדליקים את המדורה הכי גדולה במירון, לפני שאתה פוגע במישהו, קפוץ למדורה, תשרף. בכיף, תהיה גחל. עדיף מאשר שתעשה אדם לבן. אתם יודעים שאדם נפטר לא משנה כמה הוא רחוק. כל אדם שנפטר עוטפים אותו בלבנים. תכריכים, לבנים. הם לא אדומים, הם לא כחולים, הם לא צהובים, הם לא עם פרצופים, הם לא כמו סדין של מיטה, הם גם לא מותגים, הם תכריכים, הם תכריכים קדושים. והתכריך הוא בצבע לבן. אומרת הגמרא, למה עטוף המת בלבן? כי הלבין פניו. מה זה הלבין פניו? עד שהוא חי, אדם זורם לו בגוף. אדם כועס, נהיה אדום. אדם פתאום נכנס לסטרס, נהיה לבן. אמר לי פעם מישהו, יש לבקנים ויש מלבינים. לבקן נולד לבקן. יש לי אדם שאני מאוד אוהב, שומע את השיעורים שלי. ואני מאוד מאוד אוהב אותו, גם הבת שלו באה לשיעורים שלי, אז אמר אלי לוזון. איש מאוד יקר. הוא נולד ככה. איש עם נשמה גדולה מאוד. ויש מלבינים. מה זה מלבינים? מהזדקנות, מצער, מיגון, מהנחה. ואומרת הגמרא, יש עוד סוגים של הלבינו. זה אנשים ששמעו שמועה רעה, נכנסו ללחץ, והפך שערם בן לילה משחור ללבן. לא יודע אם אתם מכירים כאלה. יש אנשים קיבלו בשורה רעה, וברגע אחד, בלילה אחד, הוא קם והצבע של השיער שלו בלי צבע, בלי ספרית, בלי חמצונים, משחור נהיה לבן. אומרת הגמרא, לכן כתוב נוח לו לאדם, שיהיה לך נוח להישרף. למה שאתה תישרף, אתה תישרף פעם אחת. אבל אם תלבין פני חברך, אתה תשרוף אותו לכל החיים. למה אתה תשרוף אותו שריפה של הלבנה? אל ילבין פני חברו ברבים. למה שאתה פוגע בו, אתה הופך אותו ללבן, הוא מתבייש. הוא כפור. הוא נכנס ללחץ. אתה הרגת אותו, אבל השארת אותו חי. אומרים רבותינו, אם אתה תהיה כזה, לפני שאתה פוגע תתאבד. בעקבות שהקשבת לתלמידי חכמים, רק בעקבות שהלכת אחרי רבנן, שדה רבנן זה לא פחות מדאורייתא. על זה נמחה לך מכף הקלע. על זה נמחה לך מעונש בעולם הבא. למה? כי לפחות הקשבת לרבנים. ודברי רבנים כדברי תורה. מתי מותר להתאבד? רק במקרה אחד. לפני שאתה מבייש בן אדם אחר. אל תבייש. אתם יודעים, אני באתי להרבה שיעורים שלי, ולפעמים אנשים נפגעו ממני. הם לא מכירים אותי באופן אישי. תודה צדיקה. אנשים, ולפעמים הייתי שלשום במושב תנובות אצל ארז אהוב שלי מחולון, הזמין אותי למשה שם, לבית כנסת שהם בנו שם. והיו אנשים שישבו מאחוריי, צדיקות. אז בהתחלה כמה הם בלי לראות, הרימו ככה גבה, אמרו מה, ככה הוא מדבר, מה, ככה הוא אומר, מה. הרב, יש לי שאלה, אמרתי, רגע לא סיימתי, השתבח שם עולד, כנראה, חכי שנייה. ואני אמרתי משהו קשה, אבל הוא לא, הוא התורה, איזה יפה התורה.
והתורה שואלת שאלה, מתי מותר לגרש אישה? בשלושה דברים. אמר בית שמאי, זנתה תחתו. חס ושלום, עשתה לו גליץ'. שיחקה לו אותה, הלכה מהצד. כן. אומר בית שמאי, גרשים אותה. את זה, כולם בהתחלה אמרו, מה ברור וזה, מה ברור וזה, ברור. כאילו, זה היה ברור. לא, מתי שאתה, לפעמים יש נשים, השם הרחם אומרת, לא, זה לא ברור, שיסלח לה, זה פרופיל בעייתי זאתי. זאתי השם הרחם, היא אומרת ככה, זאתי צריך לחשוד אותה. אבל איך אתה מתקיל אותם בשאלה? אתה אומר לה, טוב, יש לי שאלה. ואם יש לך בת, יש לך בן ואשתו בגדה בו, מה את אומרת? ברור שיעזוב אותה. זה ברור, ואצלך לא ברור. בסדר. אומרת הגמרא, אישה שזנתה תחת בעלה, אמר בית שמאי, מגרש אותה. בא רבי עקיבא, זה אחד הגמרות שיש מחלוקת, לא בין לבין, אלא משולשת. שלושה שחלקו. אומר רבי עקיבא, הקדיחה תבשילו, והשפה שלנו, חיים שלי, רחל, בא לי פרגיות. מה כפרה עליך, מה כפרה? בעלי רוצה פרגיות ואני לא אכין לו שאני אמות, אני מת עליך. הולכת סבא מפשירה את הפרגיות ועושה לו תבלינים וחצ'פורי ובקרקורי ומשקרקורי וחווייט של התימנים ושל המרוקאים ושל הטריפולטאים ואיזה תבלינים, בא לך למות רק מלהריח. נהייתי רעב. שמה לו את הפרגיות בתנור ועושה לו את הפרגיות ו... בזמן שעשה לה פרגיות, הוא אומר לרחל, כפרה עליך, יש לי כאבים בגב, בא לי מסאז'. איזה מפונק. והיא אומרת לו, מה חיימוש, כפרוש, כפרוני, מקרוני, דוקטורוני. בא, עושה לו מסאז', מעשה אותו, וואח, איזה כיף. פתאום אומר לרחל, היא אומרת לו, מה החיים? יש ריח של נשרף. הפרגיות! רץ על הפרגיות, אומרת לו, יעקב! הרחלוש! תאכל את הניו בלנס! הניו בלנס! נו, הסוליה! יותר טעימה ממה שיש פה! הלך הפרגית! אומר רבי עקיבא, הקדיחה תבשילו, מגרש אותה! מישהו אמר לי בשיעור, איזה נוכל, איזה... אלה, הדליק את כל האווירה, אמר לי, רבנו, ואם היא לא מכינה בכלל אוכל, מה עושים? שאלה, אל תדליקו פה אנשים. אך, ושאמרתי את זה באיזשהו, אנשים אמרו לי, מה? אני לא רוצה לשמוע אותה יותר. בואי נו, קיצוני. אני מצטערת שחזרתי בתשובה. אם זו התורה, על כגדיחה תבשילו, לא, מה זה לא קורה? אמרתי לה, לא סיימתי, נשמה תאורה, חכי. יש כאלה הרבה אוהבים להתחיל לדבר. תני לסיים. טוב. אמר הלל הזקן, וואי, זה בכלל הדליק את הנשים. הלל הזקן אומר, מצא נאה ממנה, וואי וואי וואי, השתגע בכלל. עכשיו, מה זה מצא נאה ממנה? ראה אישה יותר יפה מאשתו, יותר טובה מאשתו, יותר חובדת מאשתו, יותר קצת נראה טוב מאשתו, אומר לאשתו, שומעת קושקוש. את בהתחלה היית נראית פצצה, היום את כבר אחרי כמה הפצצות, אני מחילה שאני אומר לך, אבל החלטתי שזה נגמר, אני מצאתי משהו גרעיני אטומי. פצצה אחרת, כן, משה לקח רק איזה גן. אומרת הגמרא, אומר הלל הזקן, מצא נאה ממנו וגרש את אשתו. מצא נאה ממנו וגרש את אשתו. עכשיו, אישה, זה לא אופר להגיד את זה, כביכול בשפה. לא אופר, למה? למה זה לא אופר? אישה, בן פורד יוסף, לפני שהיא מתעברת, לפני שהיא מתחתנת, או בזמן שהיא רווקה, בלי ילדים, ברוך השם, זה לא כמו אישה אחרי 7-8 לידות. נכון? בהתחלה היא גיטרה, אחר כך היא פסנתר. נכון, השתבח שמולד, נכון? כאילו, כן, בהתחלה הוא מתחתן איתה, הוא רואה מקרר, של יין, משהו בן פורת יוסף. אחרי כמה לידות ואחרי שהיא בלילה טוחנת לו בלי הפסקה, וכמה בלילה לאכול וחוזרת לישון לשם שמיים. היא כבר לא מקרר יין, היא מקרר סמסונג 8 דלתות, השתבח שמולד. אז בשפה שלנו מצא נאה ממנו, גרש אותה, נשים לא אהבו לשמוע את זה. אבל הם לא ידעו כמה התורה חסה על כבוד נשים. ואני אמרתי לנשים בשיעור הזה, תקשיבי, צדקת. אל תכעסי, תירגעי, שנייה אחת, תקשיבי מה התורה אומרת. אמרה לי, נו, בוא נשמע. אמרה לי, תקשיבי. אמרתי לה, בוא נניח, עם מה את מסכימה? אמרה לי, רק עם הראשון. אישה שבוגד, מגיע לה שיגרש אותה. אמרתי, סבבה.
בוא נניח שאין מספר 2 ו-3, רק 1. ומחר תראי אישה גרושה בחוץ. וההיתר לגרש יהיה רק אם היא זנתה. אז בוא נגיד שתהיה אישה גרושה בחוץ. מה תגידי שהסיבה שהיא גרושה? זנתה. באו חכמים שחסו על כבוד האישה ונתנו אופציה שאם היא התגרשה, אז לא יגידו זנתה, יגידו מסכנה. בטח מצאה יותר יפה. מסכנה, הכינה לו סטייק צלי, יצא לו שם השם ירחם, סוליה של נייק שוקס. תראה, באה התורה לחוס על כבוד האישה, על כבוד האדם, שאם אישה מחר תמצא אותה גרושה, שמה לא יגידו בחוץ זנתה, אלא ירחמו עליה בחוץ ויגידו עליה, מסכנה, הכינה לו אוכל שעות, בסוף נשרף לה. מסכנה, תראה איזו אישה טובה, בסוף מצאה יפה ממנה. ולא יביישו אותה בזנות. למה? כבוד האדם בתורה הוא הכבוד הגדול ביותר. היום גבר ואישה מתגרשים, עוד לא מתגרשים. רק הלכו לאיזה דיון. רק הלכו לרבנות. לא רוצים להתגרש, לא מסתדרים ביחד. שנים לא מסתדרים. היא כבר אומרת לו, אתה מושלם ואתה טוב. אנחנו לא מסתדרים. והוא אומר לה, את קדושה, ואת טובה, ואת צדיקה, לא מסתדרים. הולכים רק לדיון. התגרשו, לאחר יומיים זה כבר לא התגרשו, אני ראיתי. אחרי 4 ימים זה התגרשו, היא בגדה בו. לא, אני מכיר את הסיפור. לא התגרשו עוד. אין שם כלום. לא עוברים שבועיים, מה קרה לך? בגד בה, הלך עם אחותה. איזה אחותה. אומר הרב הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, התנא האלוקי אומר, רוח רעה ירדה לעולם, והן רעה כרוח. אומר התנא, רבי שמעון בר יוחאי אומר, רוח רעה ירדה לעולם. אנחנו לצערי, אנחנו היום יודעים, מיסטיקנים אומרים את זה, אלה שמתעסקים בהורוסקופיה, טלסקופיה, חרטטופיה. אין אחד שלא אומר לך את המשפט הזה היום, רוח רעה. בעולם שורה רוח רעה. אורה שחורה. אני שומע את המשפטים האלה מגויים, יהודים, מכולם. אומר לך, יש עננה שחורה סביב העולם. יש הכל שחור. הכל נהיה רמבה. אומר רשב"י, רוח רעה ירדה לעולם. ומהי רוח שאדם מוציא אל הדיבורו? מאיפה יוצא רוח? מהעיניים? מהאוזניים? מהפה. אומר, ורוח רעה שירדה לעולם, הוריד הרוע לעולם מדיבור האדם. הרוח הרעה שיש בעולם זה בגלל הדיבור. כל הרוע שיש בעולם, כל המגפות, כל הקורונה, הכל זה רוח רעה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, למה? אומר רבי עקיבא, זה מורנו ורבנו ועטרת ראשנו, אומר רבי עקיבא, נפטרו לו 12,000 זוגים, 24,000 תלמידים. עכשיו, זה לא 24,000 אברכים פשוטים. זה לא רבנים של היום. זה לא רבנים של 200 שנה אחורה. תבין, האמוראים, אומרת הגמרא, הקטן שבאמוראים מחיה מתים. אמורה היה מחיה מת. חסר מניין, עכשיו יש רק 9, הולך לבית העלמין, מחיה מישהו, אומר לו, בוא תצטרף, או מצטרף. סיימו את התפילה, סיימו קדיש, אומר לו תחזור. הקטן שבא המוראים. שלא נדבר על תנאים קדושים, שהם היו דבריהם דברי אלוקים. מה הוא אומר זה כאילו השם אמר. 24,000 כאלה. 32 ימים. יש מדרש שאומר שלא נתנו את ליבם זה לזה. בדרגה שלהם. למה 32? 30 זה למד, 2 זה בית, זה לב. לב ימים. מתי חוגגים ל"ג בעומר? למד גימל. אחרי שתביא את הלב תחגוג, אומר רשב"י. תן את הלב, אנחנו יודעים, תן את הלב. תחילת התורה וסוף התורה זה למד בית. בראשית, ישראל, למד ובית, תן את הלב. תשמח, תחגוג. תאכל מרשמלו עם תפוח אדמה. תן את הלב. אנחנו היום הורסים לבבות של אחרים.
מדברים רע על אחרים. כל... אתם יודעים מה זה 727 הלוויות בממוצע ביום? זה לא הלוויות של איזה חולדה שאוכל כלב. לא, זה הלוויות של תנאים. תחשבו, הרב עובדיה, יש, היה לו כמעט מיליון איש בהלוויה שלו. אני מדבר איתכם על אנשים שמחיים מתים, תנאים. 727 הלוויות ביום! רשב"י, במותו, באים כמעט מיליון איש למירון. תאר לך, הוא היה חי, ונפטר, ויש לו הלוויה היום, כמה היו באים? 727 רשב"י כאלה מתו ביום. 32 ימים הלוויות. על מה? שלא נהגו כבוד זה בזה. לא עשו כבוד אחד לשני. לא ידעו לכבד אחד את השני. חבר שלך התגרש, במקום שתגבה אותו, תדבר איתו, תחזק אותו, חברה שלך עכשיו התגרשה, תחזקי אותה, דברי איתה. ניסית לעזור לה עד אותו יום, לא הלך, לפחות עכשיו תעזרי לה אחרי. תדברי עליה טוב, תדברי עליו טוב, יש להם ילדים, ככה אתה הולך, הורס את הילדים. כמה אנשים משמועות, מלשון הרע, מהכפשות, שמו חבל. למה איבדנו לב? לב ימים, אנחנו, אסור לנו בחגיגה. רק בלמד ג' אנחנו מותרים ככה בל"ג בעומר. כמה הורסים הפה הזה? העולם נחרב בגלל הפה הזה. 24,000 תנאים שלא נהגו בכבוד זה לזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר את מכבדי אכבד. אתה רוצה להיות כבד אצלי? מה זה כבד? עם משמעות. תן כבוד לבני אדם. לכן כבד, שורש המילה כבוד זה כבד. אתה רוצה להיות מכובד, תכבד. אתה רוצה להיות כבד משקל אצלי, תן כבוד לאנשים. היום אף אחד לא מכבד אף אחד. היום אחד רומס את השני, גומר את השני עם לשון הרע. וכבר אמרה התורה, כל המדבר לשון הרע, כל המלכלך בפיו, כל המכפיש, מוציא שם רע, כל המדבר דברים כאלה, אומר ובו המכה הגדולה. לא עלינו, לא עלינו. אומרת הגמרא, ומה המכה של מדברי לשון הרע? בדד יושבים כמצורע. אומרת הגמרא, מה הוא בדד יושב? אומר, עד כדי כך בדעת שיהיה קובר בניו, יושב בלי הילדים שלו. על זה אומר הרב מקומרנה, שאדם קורא פסוק זה, ידע שמדבר כאב על בנו, מעשה אבות, סימן לבנים. אומר ידע, מעשה אבות, סימן לבנים. אל תגיד מעשה אבות, סימן לבנים, תגיד, המעשה שעשו האבות, נתנו סימן לבנים. אבא שעכשיו מפסיד בקזינו, אז מה הסימן שהבן שלו? יהיה עני, כי אין לו מה לאכול. אבא שעכשיו, חס ושלום, רצח מישהו, נכנס לבית סוהר, מה הסימן שהבן שלו? גודל בלי אבא, שאבא בבית האסורים. מה הסימן? הסימן של הבן זה תוצאה של מעשה אבא. ואומר הרב מקומרנה, התוצאה של איבוד בנים, זה מעשה לשון הרע של ההורים. אנשים מפרקים אחד את השני בפה שלהם. אנשים הורסים אחד את השני בפה שלהם. וואלה, אתה שמעת משהו על חבר שלך? יש מוע... תקשר, תגיד לו, אחי, שמעתי ככה וככה. זה נכון חיים שלי? הוא יסביר לך, נכון, חלקית, לא נכון, כן נכון. מה, אתה ישר מסיק מסקנה, אתה הורס אנשים? יש שם בן אדם, יש לו נפש. יש לו אישה, יש לה נפש. יש שם ילדים, יש שם המשכיות. עכשיו התקשר אליי בחור מאם המושבות בפתח תקווה. היום היה לו משפט בפתח תקווה, היום. בחור שלנו. השם יברך אותו בעזרת השם. השם יברך את פנחס כהן בכל הברכות שבתורה כולה. איזה איש, אני אוהב אותו אהבה גדולה מאוד. שנתיים בלי עבודה. שנתיים לא עובד. ימים שאין לו מה לאכול, אם לא אבא ואמא שלו, אין לו מה לאכול, מסכן. עכשיו התקשר אליי, יצא מבית משפט היום. המציאו עליו שמועה בעבודה, העלילו עליו עלילות בעבודה. זרקו אותו מעבודה, בלי מכתב המלצה, עם שמועות, כולם חושבים עליו דברים. אומר הרב, לא היה ולא נברא, לא עשיתי. אם לא השיעורים שלך, אני מזמן מתאבד. אין לי מה לאכול, אין לי מה לשתות. אם לא אבא שלי ואמא שלי,
אני הייתי תולה את עצמי, לא השיעורים שלך. עכשיו יוצא מהמשהו, הוא עכשיו יראה את השיעור הזה. אומר לי, הרב, אני פשוט רוצה להגיד לך, תודה רבה. אומר, ואני אנצח אותם. משאירו אותי, נטרו לעבודה, בגלל לשון הרע. כשאתה עושה משהו נגד מישהו, תחשוב, יש לו ילדים. גם לך יש ילדים, מה אתה חושב? זה לא יחזור עליך? מעשה אבות סימן לבנים. מה שאתה עושה היום, אתה תראה מחר בילדים שלך. מה שאתה מחריב היום, אתה מחר תראה את החורבן בבית שלך. אתה רואה? אך, איזה דברים אני שומע, איזה דברים אני שומע, אי אפשר, זה לא להאמין. כמה פעמים סיפרתי את זה בשיעורים שלי, על אותו זוג אצלנו באזור שהתגרש, זרק אותה, אמר לה, אני לא רוצה אותך, אני לא רוצה אישה פרוצה כמוך. את פרוצה, את לא אישה, את הרסתי את החיים. הוא אומר, לא עשתי כלום, את התחיל לקלל אותה ליד כל הילדים. אמרה לך, על זה שקראת לי ככה, אני לא אסלח לך. מה מתברר? שהחבר הכי טוב שלו שלח לו סרטון של אשתו עולה לאוטו קטן, קאיה. ובאוטו הקטן היה גבר שיצא לחבק אותה ולנשק אותה. הוא גירש אותה על זה. והתחילו לרוץ שמועות שהיא הלכה ועשתה. והיא מסכנה, חיה בשמועות שהלכה ואומרת, לא עשיתי כלום. כלום! הילדים קראו לה בשמות, הרסו לה את ה... כלום, מסכנה! שלושה ילדים לפח! לא רוצים לשמוע אותה. הבת הקטנה אומרת לאמא, מה? אמרו בבית ספר שאימא שלך, בגדה אימא שלך... לא עברו חודשיים מהגירושים. התחיל להיות לו תהייה לבעל, מה עשתה לי, לא עשתה לי, בוכה וזה, אומרת. ההוא החבר אמר לו, חכה, יבוא יום, אני אוכיח לך שלא סתם אמרתי לך, אתה תגיד לי תודה רבה שהצלתי אותך. לא עברו כמה ימים, יש לנו בחנות, באזור שלנו, מגה. חנות, סופרמרקט, מגה. אז שזה היה. הוא אומר, אתה לא מאמין! אני רואה את אשתך עם זה שאז נשקע אותו עם אותו אוטו. אותם פנים שצילמתי לך ושלחתי לך, הם עכשיו עושים קניות מחויכים פה במגה. הוא שולח לו, הוא אומר, נו, שלח. בינתיים הוא אומר, אני רואה עיגולים, אני רואה, לא נשלח. היא פותחת, היא רואה אח ש... הוא רואה שזה אח שלה מארצות הברית שלא היה פה 17 שנה. אח של אשתו. אסף אותה פעמיים לעבודה עם אוטו של אביס, של קאיה של אביס. אומר, זה אח שלה. אומר, מה זה אח שלה? זה הבחור שהולך איתה. זה פירק לך את הבית. אומר, מה פירק? זה אח שלה. היא לא מוכנה לסלוח לו יותר. זה לשון הרע. זה אין כף זכות. זה אין כבוד לבני אדם. היה ילד נכנס לבית ספר, אז המורה שלו איחר ב-23 דקות. אז הילד עשה לו ככה, ילד קטן, בן 13, עשה לו, והמורה אמר לו, קום, שכמוך קום, קום, ומיד תביא את ההורים, ועד שתביא את ההורים, תכתוב על הלוח. הווה דן את כל האדם לקו זכות, במיוחד את המורה שלי. אמר לו, אני רוצה להגיד לך מה התכוונתי. אומר, שום התכוונתי חצוף שכמוך, מנוול. ואני עוד אמרתי שאני אוהב אותך יותר מכולם, יא מנוול. אתה תבייש אותי בפני תלמידיי. תכתוב, הווה דן את כל האדם לקו זכות, במיוחד את המורה שלך. ואתה אומר לו, אני רוצה, שלא תעז, חצוף. 3 שעות הוא כותב על הלוח. בייש אותו. הגיעה האמא, נכנסת האמא, אומר לה, הנה, תראי את הבן שלך. מה קרה? לא לימדתם אותו כף זכות? היא אומרת, מה עשה הבן שלי? אתה יודע כמה הוא אוהב אותך? הוא אוהב אותי, המנוול הזה. הוא יבייש אותי, הוא ילמד לקח. היא אומרת, זה הבן, מת עליך. אומר, מת עליי, אני איחרתי היום ב-21 דקות לשיעור, כי הבן שלי היה לו חום, הייתי בקופת חולים, אני צריך לדין וחשבון היום איפה הייתי? אז איחרתי, נו, אז מה? ומה הוא עשה, היא אומרת? כשנכנסתי לכיתה, הוא עשה לי ככה! ליד כולם! היא אומרת, אתה יודע איך הוא אוהב אותך? אני לא רוצה לשמוע מה... היא אומרת, תקשיב, עוד שבוע יש לו בר מצווה. אתמול קנינו לו שעון, והוא אמר, אני מת להראות לרב שלי! אני מת להראות למורה שלי!
אז כשאתה נכנסת, הוא לא יודע איך ל... הוא עושה ככה משמחה! אתה לא דנת אותו לקו זכות, אתה אומר לו, אתה צריך לרשום 3 שעות ודן את כל האדם לקו זכות, לא הוא... אדם רואה בן אדם באיזה מקום, אז הוא מסיק מסקנה, אני יודע מה הוא עשה שם. אני כבר אומר, היינו יש בחולון איזשהו בית כנסת, שאוטו שלי חנה, לצערי, מול הבית כנסת יש את הבניין, שאמרו לנו שיש שם השם ירחם, כנראה שהיה שם בניין מול הבית כנסת, והבניין היה עם השם ירחם, השם ירחם לגמרי, ואני חניתי את האוטו, ויצאתי מהאוטו, 100 קילו מהבניין לשם. אז מישהו אמר לי, רבנו, אתה יודע מה יש פה? אמרתי לו, מה? ככה וככה, אמרתי לו, מה? נכנסתי לאוטו, עיניתי, שמתי אותו בצד השני של העיר. אומר לי, למה? אמרתי, שמה? לא יגידו הרב רוני, יא, עזוב אותי! עזוב אותי! וואי, מה קרה לפה? אני, מה זה? אנשים שוגעים, רוצים לפרק? לא עשתה כלום! יא, מה זה זה? שוגעים! אני פעם אחת, לא אשכח את זה, מישהי עם האוטו נתקעה וזה, עשתה ככה, יעני, עזור לי, אני עצרתי על הכביש הראשי, אפילו לא חניתי בצד. אמרתי לה, אני מזמין לך את ידידים. אומרת, אתה יכול לעזור לי? אמרתי לה, אני לא. אמרתי לה, למה? אמרתי לה, אם אני אעזור לך, זה הסוף שלי. 10 דקות יעזרו לך. אני אפילו לא עצרתי, כביש ראשי, מינימום נסיעה 50. זה כביש 2 היה. עכשיו, אם מישהו בא במהירות, אבל הייתי מועדיף למות, מאשר לעזור לה, ויגידו מחר שעזרתי לה בדרך אחרת. מפחיד! אתה עוזר למישהי, עושה משהו, עוצר בצד, מביא לה קבלים, מחר מישהו רואה את האוטו שלך, רואה אותך, מה אומר? מישהו יגיד עזר? מישהו יגיד נתן לה עזר? מה ישר יגידו? אין לה שובב, הרב הזה. שובב! כל השיעורים מדבר לשמור על העיניים והוא שובב! על כזה... אתם משוגעים! אינם משוגעים! בשיעור אצלכם ביהוד מה אמרנו? זה דור של כמה שתעשה יותר טוב, תשמע כמה שאתה יותר רע. זה המציאות. ולכן אומר רשב"י, רוח רעה ירדה לעולם. אל תקרא רוח רעה אלא דיבור רע. הדיבור הרע ירד לעולם. על הדיבור הזה כולנו הם משלמים. שבעקבות לשון הרע, אומרים רבותינו, בעקבות לשון הרע, כל הצרות שיש בעולם באים על האדם. רק לשון הרע. איי, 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 איי. אומר החפץ חיים, לא אשרי מי שלמד לשון הרע, לא אשרי מי שקיים את כל הלשון הרע. אומר חפץ חיים, אשרי האדם שפעם אחת בא לו הזדמנות להגיד רע ושתק. היה שווה לו להיוולד. בא להגיד רע. ואמר דבר טוב או שתק. אשריו שנולד. כמה צריך לא לצייר יהודי? כמה צריך לשמור על הכבוד של בן אדם? סיפרתי את זה בהרבה הרבה הרבה שיעורים שלי. פעם היה, לפני, בתקופה של החפץ חיים, היו שתי גדולי עולם. היה אדם נקרא הרב חיים אויזר גרודנסקי. הוא היה קודש קודשים. הוא היה מנהיג אירופה, מנהיג היהדות באירופה לפני מלחמת העולם השנייה. קודש קודשים. הוא היה זקן בימים. ויום אחד הוא הולך לכיוון הבית כנסת לדרוש מול אלפי אנשים. ובא לו איזה אחד לא מוכר, אומר לו, שלוש דקות, שלום. איפה? עוד 4 דקות. 25 דקות, שאלה אותו, שלום, איפה? רחוב פלוני אלמוני מספר 27. 7-8 מילים, 25-27, כמעט חצי שעה הוא שאל אותו. אדם זקן הרב היה. אדם היה זקן בימים. היה לידו משמש בקודש, המשבק שלו, העוזר. אמר לו, צדיק, אל תגיד, אל תוסיף להגיד, הכל בסדר, תן לי יד. לקח אותו 2:25 לכתובת. לא סוסים, לא דובים, לא חמורים.
ולא ווייז. שעתיים 25, אמר לו צדיק, פה הכתובת, הגעת ליעד. ברוך תהיה. אמר לו, תודה. חזר שעתיים 25 לנקודה שמנה הוא הגיע, ועוד 40 דקות לבית כנסת שהוא צריך להגיע. זה 3 שעות הליכה. הגיע לכולל, כולם נעמדים, כולם מחכים, 5 שעות שיעור תורה הולך להיות. הוא נכנס על הכיסא, על הסטנדר, פותח אותו, שם את הספר, נרדם. שעה וחצי ישן, שעתיים. קם אחרי שעתיים הוא... בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. רבותיי, אני יעקב, יומה למדי עמוד ב', אני עשיר ורשע באו לדין. אחרי שעה רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, סיים. אמרו לו, רבנו, 5 שעות חיכינו לך. 3 שעות ההליכה הזאת המיותרת עם ההוא. ועוד שעתיים כמעט שישנת, מתוך 6 שעות שיעור תורה נתת שעה. למה ביטול תורה הזה, רבנו? סליחה ששואלים אותך. אמר להם, ביטול תורה? אוי לכם שלתת ליהודי עזר זה ביטול תורה. אמרו לו, רבנו, הוא לא אמר לך כך, הוא אמר לך, איפה? למה לא הראית לו איפה? התחיל לבכות. רבנו, למה אתה בוכה? אמר להם, אתם ראיתם 7-8 מילים, לקח לו 30 שעות להוציא. תחשוב שבמקרה הכי טוב הוא היה אומר תודה והולך, הוא היה מגיע לשם, שואל עוד פעם, עוד 30 שעות מתבייש. במקרה הכי גרוע היה שואל אותי עוד פעם, הוא מדבר איתי עוד פעם, ואחר כך מגיע עוד פעם. אתה יודע מה זה יהודי מתבייש מהגמגום שלו? עדיף היה לבטל 5 שעות תורה. ולא לבייש יהודי מגמגם שלא יתבייש בגמגום שלו. מפה למדו מה זה ערך של יהודי. היהודי הזה עד שמוציא הגה מהפה שלו, לוקח לו 30 דקות להגיד 8 מילים. אני אתן לו להתבייש ככה, אני אקח אותו למקום שצריך, רק שלא יתבייש יותר. שלחו לי שאני אומר לכם את זה, אנחנו לא מושלמים, גם אנחנו טועים. גם לנו יש טעויות, גם אנחנו עושים טעויות. אבל שיעורים כאלה, ללמוד מה זה להיות בן אדם, מה זה אדם לחברו, מה זה אהבת לך כמוך. לומדים את זה בשיעורי תורה. בשום אוניברסיטה, פקולטה, בשום גימנסיה, בשום משרד ביטחון לא מלמדים שיעורים כאלה. תחילה. שיעורים כאלה מלמדים איפה שיש תורה, מצוות ומעשים טובים. איבדנו את הבן אדם שבנו. אם לא נחזור לחיק התורה והיהדות שלנו, אנחנו נאבד את כל מה שיש לנו. כי כבר צלם אלוקים לא נשאר פה. אהבת ואחוות אחים כבר מזמן אין פה. שנאת חינם פה עולה על גדותיה. הכפשות, הוצאת שם רע לאדם. להבין דבר מתוך דבר בלי שהבנת כלום. נהיה מנת חלקנו יום-יום בחיינו. אם לא נתעורר, זה יהיה מאוחר. כי לתקן יותר קשה מלהרוס. להרוס, אתה נכנס במדרכה, בום. לך תקן עכשיו את התחתית של האוטו, את הפנצ'ר. את הטמבון, ימים יכול ככה, ימים. אדם לא שם לב בכביש, נכנס באיזה מעקה. לך תקן את האוטו, את השריטות, הורדת ערך, פחחות, צבע. מה היית צריך? רק לא לקלקל. אנחנו בדור שמקלקלים מהר. מתקנים בקושי, אם בכלל לאט. אני באתי לפה רגע לפני שנוסע לגן יבנה עכשיו לבקר אדם שעל ערש דווי שהרופאים לא נתנו לו סיכוי לחיות. אדם בן 45 מאור עקיבא, שעכשיו נמצא בגן יבנה. אחרי זה אני עולה לשידור לייב, שידור חי, ליום הקדוש והכואב הזה, יום הזיכרון לחללי צבא ההגנה לישראל הקדושים. מי שרוצה להמשיך לשמוע את השיעורים שלי יכול בכל אתר ואתר. מי שרוצה לשמוע הערב הזה, שידור חי, בשעה 8:30 אני מתחיל שידור מחולון. מי שרוצה גם להגיע, רוצה לדעת כתובת, אילן פה יגיד לכם. מי שרוצה להיות מעודכן, איפה יש שיעורים, איפה מתקיימים השיעורים יום-יום, ערב-ערב, כמעט כל ערב, בזכות אנשים כמוכם שהזמנתם אותנו, בזכות אהוב ליבי, לב ענק, בתוך גוף ענק,
רבי ליאור גיאניש האהוב שלי, חבר וידיד נפש שלי, איש שהולך איתי הרבה הרבה זמן וילך איתי עד יומו האחרון, אם לא, אוי ואבוי לו. אז אני מודה לאנשים כמו ליאור האהוב שלי, למזמינת הערב הנכדה שקיבלה אותנו פה בסבר פנים יפות, בקדושה ובטהרה. קחו אחרי השיעור הזה לא הרבה. אם ראיתם, אל תבינו ממה שראיתם. אולי מה שראיתם זה לא מה שראיתם, לא בטוח שהבנתם. אל תחיו משמועות. אל תחיו ממה אנשים אומרים. תחיו מה שאתם מכירים. את הבן אדם שעברתם איתו קצת בחיים. אחרת, אתם תאכלו אותה בשמיעת לשון הרע והכפשה. ובמצב הכי טוב, אתם לא תיפלו אולי בלדבר, אבל לשמוע, וזה מספיק. ואם גם תדברו ותשמיעו, אתם תראו את זה בסימן לבנים ובנות, שהבית שלכם גודלים וגודלות. אנחנו בדור של אבא קובר ילד כל יומיים, כל שעתיים. אל תהיו מההורים האלה שבפה הרסו לאחרים חיים. ואז קברו בחיים את הילדים שלהם שהם כבר מתים. זה לא הפחדה. זה הלכה למעשה. זו התורה. רוח רעה יש בעולם. ומהי רוח רעה שמוציא אדם דיבורו מפיו? מוציא רק רע מהפה. אשרי האדם ששמע משהו רע ואומר, מה פתאום, אני מכיר. טהור וקדוש. הצלת את הבן אדם שדיברו עליו ואת הילדים שלו, בשתי מילים. שמעת משהו? שמעת משהו על חברה שלך? שמעת משהו על מישהו? אל תאמיני, תקשרי לברר. ממקור ראשון. למה? כי מקור שני ושלישי. תדעי לך, יש בגמרא מושג שנקרא אחת, שתיים. מה שומעים מאדם ראשון זה לא מה שומעים מאדם שני. אדם שני תמיד מוסיף על הראשון. והשלישי מוסיף על השני. ובסוף, מזוג שהתגרש אחרי 40 שנה, ההוא הוסיף, היא עשתה לו תרגיל, בגדה בו. וההוא הוסיף, הלכה עם החבר שלו. ואחרי כמה ימים וכמה אנשים, זה כבר מגיע לרצח. כי זה הוסיף על זה, וזה הוסיף על זה, וזה הוסיף על זה. ובינינו לא היה שם כלום. רק דוגמה אחת מהחיים. ככה זה על כל דבר ודבר. חבר שסגר עסק. לכלך, ככה זה מה היה מוכר שם, ג'וקים היה מוכר. למה אתה אומר את זה? כמה אנשים פושטים רגל להם רק מלשון הרע. זה איבדנו לב. גם אני בחיים שלי, ודאי טעיתי. לא התביישתי, באתי, ביקשתי סליחה. והיום אני משתדל לתקן במקום שבו אני אביתי, חטאתי ופשעתי. אז אי אפשר לקלל את מי שטעה. אפשר רק לאחל לו שיחזור בתשובה ויתקן את מה שכבר טעה. והשיעור הזה הוא תיקון לאלה שטעו בפה, או שמחר ישמעו קלקול ויעצרו אותו. כי לב טהור ברע לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. אתה רוצה לב טהור? בקש לב טהור מהשם. כי ברגע שיהיה לך לב טהור, יהיה לך לב. יהיה לך גם רוח נכון, יהיה לך פה נכון לדבר. חידושים טובים ולא חדשות רעות. כל מי שרואה חדשות רעות, הוא רואה רק הכפשות ורעות. לכן נקראים חדשות. חדשות רעות. לבריאות. אתם תעשו חידושים. לב טהור, ברע לי אלוקים. ורוח נכון חדש בקרבי. אני לא יודע קווקזית, אני קווקזי, אבל לא יודע קווקזית. אבל אצל הקווקזים לב נקרא דול. ופעם מישהי אמרה לי שבקווקזית דול זה לב. אז אמרתי לה, ומה זה אומר? היא אומרת לי שדול מהמילה דל. שמי שיש לו לב רע וקר, הוא דל במי שאוהב אותו. שיש לב טוב לאנשים, אוהבים אותם. איך בן אדם אומר לך, אני אוהב את הלב שלו. הוא לא אומר לך, אני אוהב את הלב שלו. למה?
איך עזר, יש לו לב טוב, יש לו לב טוב. לב טוב. לא ניתן תהילים מדוד המלך, אלא בשביל פרק נ"א, פסוק י"ב. כל התהילים של דוד היה משפט אחד. לב טהור ברע לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך, ורוח קודשך, אבא כפר עליך, אל תיקח ממני. שלא ניפול ביצר הרע בלשון הרע. וגם אם נפלנו נתקן. זה הזמן. רגע לפני ביאת גואל צדק. במהרה בימינו אמן ואמן. אני מודה למזמיני הערב. אני מודה לכל אחד ואחד שישב פה, שמע, הקשיב. אני מודה לכם שהייתם פה. השם יברך אתכם. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה פה בבית, 052-977-1033 או 054-55-66-028. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. יהיה לנו לב לבני אדם ולאלוקים. יהיה לנו לשון טובה ורוח טובה תתחדש בקרבנו מעתה ועד עולם. אמן. ואני שרוצה להיות מעודכן בשיעורים שלנו, מתי יהיה, איפה יהיה, באיזה עיר, שעה, תקצירים שיוצאים וכדומה, 050-63-222-63. קשה להגיד ערב טוב וערב שמח, אבל שבעזרת השם הערב הזה נשמח את נשמות החיילים ונשמת כל חיילי צה"ל. תהיה מגנה עלינו, על ילדינו ועל נפשנו מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.